אני לא יודעת אם רואים, אבל יש כאן עקבות של גמל, למיטב ידיעתי. נראה לי על פי הגודל שזה גמל די פיצקלה, אבל אני ממש לא יודעת. אני לא גששית בדואית. אני סתם מתעניינת בתחום. קראתי את קארל מאי כשהייתי קטנה. למי שלא יודע, קארל מאי היה גרמני, שלא יצא מתחומי גרמניה מעולם, נדמה לי שאפילו היה עבריין, אסיר משוחרר או משהו כזה, והוא כתב ספרים על על המערב הפרוע. אז שם כמובן הבדואים היו הבדואים. אז שם בספרים של קארל מאי, האינדיאנים כמובן היו הגששים, ובארץ אלה הבדואים שהם הגששים. ואני מתיימרת, משחקת בלהיות גששית. גששת. הרבה שינים יש בגששת הזו. עקבות נוספים, אני ממש לא יודעת של מה. רואים כאן כרית, רואים כאן ארבע אצבעות. אנחנו יכולים לראות כאן את המשך העקבות. אנחנו יכולים לראות את העקבות האלה כי ירד גשם זלעפות לפני כמה ימים, והחיה של העקבות שלה הלכה כאן לפני שהאדמה התייבשה. אולי תחשבו שאת העקבות האלה עשה הכלב שלי, ג'ק, שמתרוצץ כאן בחופשיות. הוא כלב רועים. יש לו 20% רועים בדם. אבל ממש לא. זה ממש לא העקבות של ג'ק. כמו שאנחנו יכולים לראות, העקבות האלה קצת יבשים. תכף אני אראה לכם עקבות של ג'ק. מעניין לאן נעלמו העקבות מכאן. לא יודעת. נראה כאילו שהחיה רצה כאן, כי אני לא רואה ארבע רגליים למשל. אלה העקבות של ג'ק. אתם רואים את ההבדל? מצד ימין זה של החיה שהייתה פה, ומצד שמאל זה של ג'ק. ורואים אחד טרי ואחד פחות. הנה עוד של ג'ק. טרי.